יפים כמו אריות מורה ממש גבוה ואצלנו בפלוגה מבקשים קצת הפוגה מותק לא לשלוח לי את הממם אין לך מה לדאוג אני נמצא לא סיכה של גדוד קרפן ובין הפגזה להפצצה יש זמן לנוח אין לך מה לדאוג פגז מתוק סבלנות ילדונת באמת שאין סיבה לדאוג שלחי לי תחתונים וגדופיות כאן כולם כבר כמו חיות נלחמים כמו אריות מורן ממש גבוה ואצלנו בפלוגה מבקשים קצת הפוגה דוד חיר מעורב של בנים ובנות שחברה אמרה לי שיש דבר כזה לוחמות זה לא היה כזה מקובל לפחות לא פה סיפרה לי קצת שיש קרקל התחלתי לקרוא, להתעניין, להסתכל קצת באינטרנט מגיעים ליום עיון יש כל מיני נציגות, נציגים מכל היחידות השונות אם זה מגב, פלחץ, קרקל גם. בעצם את שומעת ככה על כל יחידה שיש, ובסופו של יום את עוברת רעיון, ודף כזה שבו את מקטלגת מה את הכי מעדיפה. אני רשמתי שאני הכי מעדיפה את גדוד קרקל, אחר רשמתי להם 5 פעמים, טוב מאוד, וזה מה שקיבלתי. כשאני התגייסתי במרץ 14 לא היה רעיית הירדן ולא היה ברדלס, לא היה את הגדודים האלה. היה רק הרקל, זה היה החיר המעורב היחידי שהיה. ובעצם מה שמאפיין את הגדוד זה מה שהכי עניין אותי. זאת אומרת, ההכשרה הקרבית הזו, כמו גבעתי וכמו גולני, זה מה שהכי הכי משך אותי. אחרי שדיברתי עם הלוחמות, זה אפילו עוד יותר גרם לי לרצות להצטרף. ההכשרה היא במשך 7-8 חודשים. שלב ראשוני זה טירונות, ואחר כך באימון המתקדם זה המקצוע עצמו. שבוע כיתה, שבוע מחלקה, שבוע בעצם באמת לא, עושים את כל מה שלמדנו, נלחמים בשטח, שמים את ההכשרה 0-7 ועולים לגדוד. אז יש את הבנים שמה לעשות, פחות רצו להגיע לקרקל ורצו גולני או צנחנים, ויכול להיות שזה גם מבאס אותם בלשון המעטה. אבל לפחות החברים שלי וחיילים שלי, אין, לומדים להסתגל ונהיים אחים ואחיות ממש אחד של השני, נהיים חברים הכי טובים בעולם ועוברים הכל ביחד והם הכי מפרגנים שיש. האמת שהם מאוד גאים. אירוע מאוד מרגש של כמעט סגירת מעגל. אני כקצין בצה"ל בעבר, ונכדתי הבכורה נועם יצחקי מקידר, ואני בעבר ממעלה אדומים, בין מקימי הטלוויזיה הקהילתית במעלה אדומים, עבדתי הרבה מאוד שנים כמתנדב בטלוויזיה, ואני ממש מאושר שיש לי הזדמנות לדבר אל הצופים במעלה אדומים ובכלל בארץ, ולחגוג איתם יחד את סיום קורס הקצינים עם נכדתי נועם יצחקי מקידר. ממש שמחים שבחרתי בדרך הזו, משוויצים. לא ש... כאילו, זה עושה טוב על הלב. אני חושבת שאין מישהו או מישהי בשירות שלהם שלא אומרים את זה. במיוחד קרבים שאומרים לעצמם למה הכנסתי את עצמי. גם אני עברתי את זה. גם בקורס יצא לי לשאול את עצמי את הדבר הזה. אז כל דבר יש את המטרה ככה מעל הראש. אז אפשר לשאול, אבל זה עובר. אז איך נהיתי ככה? אין לי מושג, באמת זה מין אהבה כזו לארץ שאני לא יכולה להסביר אותה. שלאן שלא תתגייסו, תעשו את זה על הצד הטוב ביותר, זה לא פשוט להיות בצה"ל, במיוחד אם אתה לא אוהב את התפקיד שלך. אבל הייתי מאוד ממליצה להתגייס לקרבי. אני חושבת שזה משהו שנותן לך מעבר מבחינת הכלים לחיים, מבחינת הערכים. זאת אומרת, לא עכשיו משהו פיזי לגשת איתו אחר כך, לא יודעת לאיזה עבודה. אני חושבת שזה משהו שמפתח אותך בתור בן אדם. אני אישית, הערכים שקיבלתי, אחוות לוחמים הזו, שיתוף פעולה, עבודה עם אנשים, לדעת לעזור לאחר, להסתכל על אחרים, זה דברים שקיבלתי בצבא. לא שלא הכרתי אותם, אבל אתה מתחכך בזה ביום-יום שלך.
ככה אני מאוד ממליצה ללכת בדרך הזו. בעבר לזה, זה מספק ברמות אחרות. אתה הולך לישון בלילה וואלה, הרגתי את עצמי היום, אבל אני עושה משהו חשוב. את האמת, שלרוב אני עושה לעצמי את הכביסה, לא נעים, בכל זאת, אבל מה יש לה להגיד? עושה. יש התלהבות, אבל זהו, השלב האמיתי מתחיל עכשיו.